אז השבוע פרשת בשלח, יש את פרשת המן, יש כאלה שקראו היום שניים מקרא ואחד תרגום כסגולה לפרנסה. אז ודאי שאם מתעסקים ומעמיקים בעניין פרשת המן, יש בזה כוח גדול להשפיע פרנסה לכלל ישראל, ולכן בפרט ליושבי השיעור שמתאמצים ומגיעים, קדוש ברוך הוא ישפיע עליכם שפע שפרנסה טובה בקלות, עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. אמן. אמן. אז פרשת המן, העניין של המן, המדרש תהילים, מזמור חף ג' השם רואי לא יחסר, שם המדרש קצת מדבר על ענייני המן. אומר שם המדרש, בנוהג שבעולם, כשאדם מתארח אצל חברו, בא אורח, אתה מקבל אותו בסבר פנים יפות. כן, ניקח לדוגמה, בארצות הברית הדבר הזה מקובל, שמגיעים כל מיני שלוחים, אנשים פה מארץ ישראל, שבאים לארצות הברית לאסוף כסף, לטובת מוסדות, לטובת עצמם וכולי, תזכירי מצוות. אז הם מתארחים אצל חסד גדולים, שמארחים שם ראשי ישיבות, כל מיני שלוחי דרבנן. אז ביום הראשון אתה פותח לו שולחן, אומר המדרש, ביום הראשון נותן לו עגל, ביום השני כבר מוריד את המינון, כבר נותן לו תרנגול, ביום השלישי ציפור, ביום רביעי גם את זה לא. זה האנשים, למה? כמה אני יכול להאכיל אותך? כמה אני יכול לארח אותך? אז זה הולך ויורד. אומר המדרש, לא כן הקדוש ברוך הוא שארבעים שנה במדבר נתן לעם ישראל מן, יום אחד לא ירד, לא חסר שום דבר, כל יום ויום באותה מידה ובאותו משקל. המדרש תנחומה, פרשת השבוע, פרשת בשלח, סימן חף, אומר תראו כמה חביבין ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. בנוהג שבעולם, הטל יורד מלמעלה, והלחם בא לי מלמטה. אצל המן זה היה הפוך, המן ירד מלמעלה והטל בא מלמטה. המדרש אומר שבכל לילה ולילה שם ישראל היו עולים למיטה לישון, הקדוש ברוך היה מכין להם את האוכל שלהם. בהתחלה הייתה באה רוח צפונית, מה היה התפקיד שלה? לטטא, לנקות את האדמה. זאת אומרת, אתה מנקה את הבית, אתה לא עושה אישה ספונג'ה. מה אתה עושה קודם כל? מטטה, לוקח מטטה ומטטה. ככה היה במדבר. קודם כל, טיטור ראשוני. זה התפקיד של הרוח. לאחר מכן יורד גשם, עושה ספונג'ה. לאחר מכן יורד טל. זה השכבה הראשונה. על זה, סליחה, היה טל בא מן הארץ. בא טל מן הארץ. על זה יורד המן. ועל זה יורד טל נוסף לחסות את המן, כדי שמה? שישאר טרי ונקי, שלא יעבור פרושים, לא יתלכלך באפר. כל זה עד הבוקר. בבוקר עם ישראל מתעורר, עם ישראל קם, המכסה של הסיר נפתח. הטל שהיה מלמעלה, עולה למעלה, מגלה לעם ישראל את המן שמחכה להם. תוך 4 שעות היו צריכים לאסוף. אחרי 4 שעות, למדנו עכשיו אחרי דף חף זין, וחם השמש ונמס. אם הם לא היו לוקחים אחרי 4 שעות, זה היה מתנמס והיו מפסידים. מי שלא יזדרז, מי שלא קם לתפילת שחרית בזמן, כן, יש ראשי ישיבות, שהבחור שלא קם לתפילת שחרית בזמן, אין אוכל, אין ארוחת בוקר. אז ממי הם למדו את זה? מהקדוש ברוך הוא, הנה, הקדוש ברוך הוא. מי שקם מוקדם עד 4 שעות, קיבל מאמן. מי שקם לאחר מכן, וחם השמש ונמס, היה לא מקבל המן. לכאורה לא. לא, שם מישהו שלא... לא ליד הרבה זמן. טוב, זה צורך יום, המשנה ברורה כותב, שלצור שבת מותר. מה? ביום שישי. ביום שישי, המשנה ברורה כותב להתיר, למה? לצור שבת. אז
הגמרא ביומה, הנה עמוד א' אומרת, שבמן היית יכול לטעום את כל הטעמים שבעולם. כל מה שרצית יכולת לטעום במן. מחלוקת עם דיבור או מחשבה. המדרש תהילים מזמור כ"ג ג' אומר, לא חסרת דבר, לא חסרת דיבור. היית אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה עכשיו אסדו, נהיה. היית צריך אבל לדבר. לעומת זאת המדרש בראשית, בשמות רבה פרשה חפי, הוא אומר, מספיק מחשבה. היה חושב מה הוא רוצה, והיה נעשה. הוא לא יודע מה זה אסדו. נדבר גם על זה, חכה. נדבר גם על מה שהם לא ידעו. אני אלמד אותו. נגיע גם לזה, נגיע גם לזה, בעזרת השם. לאט. אז אפשר היה לטעום את כל הטעמים שבמן. למה אפשר לטעום במן את כל הטעמים שבעולם? הרי הקדוש, כשאר המצווה, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם. זאת אומרת, אומר הרי הקדוש, שכל מאכל במאכל, יש בו חיות רוחנית. הטעם של האוכל, חיות הרוחנית. ולכן, הרי הקדוש כותב עניינים גבוהים באכילה, ושכל הסיבה שיוחנן כהן גדול, בכל דבר, שיש בכהונה גדולה 80 שנה, ואחר כך נעשה צדוק, והרי הקדוש, איך יכול להיות כהן גדול שככה יקרה לו? הוא אומר, איזה מאכל, שהיה בו נשמת רשע, והוא לא בירח כמו שצריך, לא אכל כמו שצריך, התעברה פה הנשמה של אותו רשע והפכה אותו עד שנעשה למה? לצדוקי. אז מהסיבה הזאת גם כן לא מומלץ ללכת לבית קברות. כן, המרוקאים אוהבים ללכת לבית הקברות, לעשות שם לקברי צדיקים והכל, אבל אם זה בבית קברות לא מומלץ, למה? הרשעים אין להם עלייה. הנשמות שלהם נשארות למטה, הם נמצאים שם בבית הקברות. והרבה פעמים אם אדם חס ושלום חוטא, הוא בא לבית הקברות, יש רשות לנשמת הרשע להתעבר בו. ואז הוא יוצא מבית הקברות, הוא אומר, אני הייתי עכשיו בקבר החידה, צער מרדכי אליהו, הייתי בהר המנוחות. אבל הוא לא יודע שבינתיים לא עלינו התעברה בו איזה נשמת רשע, והוא יוצא שמע בעל תאווה גדול, והוא לא מבין מה קרה לו. הוא הולך רק שני אלן בעיה. מה? למה? אין בדרך קברות, יש שם בצד שמאל, מה? לא יודע, לא יודע. על כל פנים, אז במאכל, החיות הטעם של המאכל זה החיות הרוחנית שבו. עכשיו במן, אומרת הגמרא, דוד המלך אומר, לחם אבירים אכל איש. מה זה לחם אבירים? מחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל. מה רבי עקיבא אומר? לחם שמלאכי השרת אוכלים. רבי ישמעאל אומר, לחם שנבלע באיברי האדם. אז לפי רבי עקיבא, לחם אבירים, לחם שמלאכי השרת אוכלים, בשמיים אוכלים? יש שם אוכל? מה? אז איך שייך? מלאכי השרת לא שייך בהם אכילה ושתייה. מה שייך לומר לחם שמלאכי השרת אוכלים? אלא מה? ממה המלאך חי? ממה הוא ניזון? מהשכינה, מזיו השכינה, מהכוח הרוחני. כל מאכל ומאכל, כל אוכל שאתה אוכל, מה יש בפנים? ניצוץ רוחני שמחיה אותו. כשאתה אוכל, מה מבריא אותך, מה מקיים אותך? הגוף הוא בשר ודם. הנשמה היא זאת, היא החיות של האדם. למה שאני אוכל לחם, אני חי. בן אדם, אומרת הגמרא, לא יאכל שבוע, מה יקרה לו? ימות. לישון, אי אפשר לישון. שלושה ימים, נדרים דף ט"ו. לעומת זאת לאכול, עד שבוע בן אדם יכול להתקיים בלי אכילה. אחרי שבוע כבר לא יכול. למה? מה הקשר של הנשמה לאוכל? אומר הרי הקדוש, האוכל יש בו חיות רוחנית. כשאתה אוכל את המאכל הזה, אתה מכניס בך את החיות הרוחנית, והיא זו שמחיה ומקיימת את הנשמה. המן, כל כולו היה מה? חיות רוחנית. מאיפה בא הטעם של האוכל? מהחיות הרוחנית. אז לכן המן שכל כולו חיות רוחנית, אתה יכול לבחור את כל הטעמים שאתה רוצה. זה לפי רבי עקיבא, שזה היה לחם שמלאכי השרת. מה רבי ישמעאל אומר? לחם שנבלע באיברים. זאת אומרת, לעולם עם ישראל היו צריכים לצאת לשירותים. זה היה נבלע באיברים, לא היה יוצא פסולת מגוף האדם. שואל החזון איש בסימן כ"ה, בן אדם אוכל לחם,
עד מתי יכול לברך ברכת המזון? 3 שעות? 72 דקות? עד אז 72 דקות או עד שיתקל האוכל? יש ויש. זאת אומרת, תלוי כמה אכלת. אם הוא אכל כזית, עד 72 דקות. אכל יותר מכזית, עד שיעור עיכול. כל אחד, כל זמן שהוא מרגיש שבע, אז יכול להיות אפילו 6 שעות. כל עוד שהוא מרגיש שבע, שהאוכל במאב זה שיעור עיכול, יכול לברך ברכת המזון. שולחן ערוך, סימן קפ"ד, סעיפה. עכשיו, שואל החזון איש, הם אכלו את המן, מה קרה למן? מיד התעכל בתוכם. אז מה, זה נבלע ישר באיברים. למשל, הרב בן ציון אבא שאול. האוכל האחר גם נבלע. מה? איזה אוכל אחר? הם לא אכלו, הם אכלו רק מן. מה אכלו? אכלו רק מן עכשיו. שנייה, רגע. שנייה, תנו לי לגמור שנייה. רגע. על המן ברכו ברכת המזון או לא ברכו? אומרת הגמרא. מה? לא, עכשיו בן אדם אכל מן, סיים את המן, מברך ברכת המזון או לא עובר ברכת המזון? כותב רבנו בחיי, כתוב וידעתם את השם, על המן כתוב וידעתם את השם, מה זה וידעתם את השם? אומר רבנו בחיי שהיו מברכים ברכת המזון. אומר, וזה מה שהגמרא בברכות הפרק עמוד ב' אומרת, שמשה רבנו תיקן ברכת הזן. מתי משה רבנו תיקן ברכת הזן? על המן. אבל שואל החזון איש, למשל, הרב בן ציון אבא שאול, שהיה שותה מים, היה מסיים, מיד היה מברך בורא נפשות. למה? הוא אמר שהמים במשקאות, השיעור ייקחו לו הרבה יותר מהר. יש אומרים 12 דקות, יש אומרים חצי שעה. מה שאתה אומר 72 דקות זה באוכל, אבל בשתייה זה מתעכל הרבה יותר מהר, בן אדם נהיה הרבה יותר צמא מאשר רעב. לכן הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, היה גומר לשתות, מיד מברך בורא נפשות. אתה שותה אחר כך כוס נוספת, אתה לא צריך לברך שהכל. אפילו שבירכת בורא נפשות, זה לא סילוק. זה לא כמו ברכת המזון. אם דעתך, כל עוד דעתך לשתות, אין סילוק בבורא נפשות. זו הלכה מפורשת, גם בחזון עובדיה ברכות, גם בשולחן הוא מדבר על זה. אני אומר, נכון אחר כוס השני. לא, אני עכשיו אמצא בבית. אמר נפשות. זהו. שותה עכשיו עוד הפעם לא מברך. לא מברך, כן, זה כן, ודאי, אבל ברכה ראשונה, רגע, אני יודע מה אני שואל. ברכה ראשונה לא מברך, ברכה אחרונה מברך, ודאי, על הרביעית הנוספת, כן, ודאי. אבל הרב בן ציון אבא שאול היה מיד מברך, בורא נפשות, לא להיכנס לספק. למה אם עבר שיעור עיכול, אתה לא יכול לברך בורא נפשות. וכמה שיעור עיכול של שתייה, מאוד מהר עובר. יש לנו אפילו תוך 12 דקות כבר עבר שיעור עיכול של שתייה. אז עכשיו, אומר החזון איש, על איך הם בירכו על המן ברכת המזון. הרי הוא היה נבלע באיברים, אז היה מתעכל מיד. היה מתעכל מיד, אי אפשר לברך ברכת המזון. אבל עבר שיעור עיכול, גמרנו, זה נבלע בגוף. אבל הוא שבע מזה, אבל לא. זה לא משנה שבע, זה קשור לשיעור עיכול. למשל, מה קורה בגוף האדם? אתה מסבע, אתה מתחייב. נכון, אבל מה זה מסבת? כל עוד שאתה שבע. מה זה כל עוד שאתה שבע? מתי אתה שבע? הקיבה עושה את הפעולה שלה. מה הקיבה עושה? מפרקת את האוכל לגורמים, ולכן מאוד מאוד חשוב ללעוס טוב. למה? כי אתה לועס טוב, אתה עוזר לקיבה שלא תצטרך לעבוד קשה, אתה לועס טוב, נותן לקיבה שתפרק לגורמים, ומחלקת את זה לגוף. מה שלא טוב יוצא החוצה, מה שטוב נבלע באיברים. במן מה היה קורה? הכל היה נבלע באיברים. אומר החזון איש, אם הכל היה נבלע באיברים, אז אין פה עיכול, אין פה מה לעשות עיכול. מיד, מה קורה? מה? למה צריך זמן? מתי צריך זמן? מתי צריך זמן? שיש פסולת, אז הקיבה עובדת, קשה, את זה לשם, את זה לשם. אבל אם הכל טוב, צ'יק צ'ק, הקיבה מחלקת את זה לכל האיברים. אז מה, הקיבה לא עבדה בכלל? עבדה, אבל לא היה לה הרבה עבודה, כמו שאצלנו יש כל כך הרבה עבודה. מה? למה? שם בורא נפשות, למה? מה הקשר, לבנתי? עגל זה בשר, מי אכל להם? מה אתה רוצה, לבנתי?
מה שאתה אומר, אני רבין מה אתה אומר, אמרו שהם נתנו מן לעגל לאכול, זה כן. הם לקחו מהמן והביאו לעגל, זה כן. אבל מה הוא דיבר? טוב, לא משת. אז... נו. השאלה אם הסגולה הזאת יש לה מקור בכלל, לא יודעים אם יש לה מקור בכלל לסגולה הזאת. לא? כל עם ישראל אומר לי זה, זה סגולה? כן, עצם, אבל מקור אין לה, אין לה מקור. יש כל יום מוחה כזו, במעמדו, כל יום מוחה. פרשת המן מועילה כל יום ויום שאתה קורא. התשבץ כותב שכל מי שקורא פרשת המן בכל יום, מובטח לו שלא יחסרו לו מזונותיו, והוא אומר, ואני ערב. התשבץ אומר לך, אני ערב. תגיד כל יום אחרי התפילה, פרשת המן. לא קשור עכשיו לשתיים מקרא או זאת. אז זה שהשאלה של החזוני, שהחזוני שואל על המן, איך היה אפשר בכלל לברך על ה... איך אפשר היה לברך עליו ברכיית המזון. אז רב חי קניאבסקי רוצה, בגלל זו קושייה חזקה מאוד, אחרי רב חי קניאבסקי רוצה לומר שזה לא היה נבלע מיד באיברים. זה היה לוקח זמן, שעתיים, שלוש, היה נשאר בגוף האדם, והרגע נבלע באיברים, כמו שקורה לנו בגוף שלנו. אבל הקושייה היא קושייה חזקה. אז במן היה אפשר את כל הטעמים שבעולם. עכשיו בן אדם רוצה לשתות קוקה קולה במדבר. אמרו לו, תשמע, יש טעם החיים קוקה קולה, הוא רוצה לשתות קוקה קולה. איך הוא שותה קוקה קולה במדבר? יש קוקה קולה או אין קוקה קולה? מה הוא חושב, על המן או על הבאר? המן עכשיו, המן הוא אוכל, אז מה עכשיו, אני מדבר על משקה, עכשיו משקה, הבן אדם רוצה משקה לשתות קוקה קולה. אז בעירה של מיליאר, אני הפך לקוקה קולה או לא? אז מה? לא היה אז קוקה קולה? איך יכול להיות? חשבתי שזה היה אז. טוב, אז זהו? לא יכול להיות, דוד. תדע לך, מסרנו פה שיעור. דוד. לא, פה הגוגל לא ינצח אותי. אז תשמע שנייה. מסרנו פה שיעור לפני כמה שנים, זה היה פרשת ויחי אם אני לא טועה, על שלמה המלך, איך הוא בנה את בית המקדש. כל האבנים, כל זה. אז בין היתר הבאנו שרב חיים קניאבסקי כותב... 1893, כמה לא? 200 שנה. לא, אתה לא יודע לקרוא, זה 1893 לפני הספירה. מאטלנטה, ג'ורג'ה, שבארצות הברית. אבל לפני הספירה. מועד הכנה ראשוני. תשמע עכשיו שנייה. שלמה המלך בנה את בית המקדש. כולם שואלים איך הוא הצליח אבנים כאלה ענקיות לבנות את בית המקדש. אז בין היתר דיברנו על זה שבזמנו של שלמה המלך החכם מכל האדם, כל הפטנטים שאנחנו מכירים היום היה בזמנו של שלמה המלך. רק שלמה המלך הסתיר את זה, לא גילה. למה? כי הוא ידע את הנזק שעלול לקרות מהמכוניות היום. לצערנו, כל יום ויום, כל כך הרבה השם בתי כל גזירות קשות לראות בעם ישראל. זאת אומרת, בזמן שלמה המלך היה קוקה קולה. וזה היה טעם החיים אצל שלמה המלך בארמון שלו. רק מה? הוא גנז את זה. ב-1893 באטלנטה, איזה מיסטר ג'ורג' דאבליו אקס, חושב את עצמו חכם גדול, ממציא לי את הקוקה קולה. כל מה שיש היום היה כבר בזמן שלמה המלך, רק הוא גנז והסתיר את זה. עם ישראל ידעו את הקוקה קולה, שתו קוקה קולה, השאלה איך שתו קוקה קולה, עכשיו אני שואל. ודור מהסרטון שלו? של מי? בשביל זה אתה פה. טוב. בסדר, אם קוקה קולה בריא או לא בריא זה עוד עניין. השאלה עכשיו, אדם רוצה את כל המשקאות שיש לו. אז יש מדרש תלפיות. רבי אליהו הכהן האיתמרי, בעל שבט מוסא, יש לו ספר מדרש תלפיות, בענף יין הוא כותב, שבבארש, כמו שהמן היה בו את כל המאכלים שבעולם,
גם בבערה של מרים היה טעם כל המשקאות שבעולם. היית חושב איזה משקה שאתה רוצה, היית מקבל. ככה אומר המדרש תלפיות. מצאתי לזה מקור. מה? איזה משקה היה? עוד הפעם אני אמרתי, בשביל זה אני מדבר איתו 10 דקות. מה שהם רצו, ספרייט, מירנדה, מה שאתה רוצה, כל מה שזה, אתה מבקש, אתה מקבל. אז ככה אומר המדרש תלפיות, מצאתי לזה מקור במחילתא. המחילתא אומר, ויחד יתרו על כל הטובה. איזה טובה? מה כל כך נבעל יתרו? מאיזו טובה? רבי יהושע אומר שבא משה רבנו ליתרו ואמר לו, יורד לנו כל יום מן, ובמן הזה יש בו כל הטעמים שבעולם. מזה יתרו יתלהב, זה ויחד יתרו, זה רבי יהושע. רבי אלעזר המודעי אומר, ממה ויחד יתרו? מבערה של מרים. אמר משה רבנו ליתרו, יש לנו בערה של מרים, שמהמים שלה אתה יכול לטעום את כל המשקאות שבעולם. אז מה שאומר המדרש תלפיות, שזה מקור כבר במחילתא, שבבערה של מרים היה כל הטעמים של המשקאות שאנחנו מכירים. כל יהודי ויהודי הגיע לו מן, חלקם ליד הבית, חלקם רחוק יותר. איך היה אפשר לקיים מצוות צדקה במדבר? הרי לכולם היה אוכל בשווה. אז איך אפשר לקיים מצוות צדקה? מתי אני מקיים מצוות צדקה? שלי יש ולשני אין. אז אתה יכול לתמוך בו, אתה יכול לתת לו. אבל אם לכולם היה בשווה, איך שייך לקיים מצוות צדקה? אבל זה לא צדקה, מה זה צדקה? צדקה זה לתמוך באדם שאין לו. אז במה? בגדים? היה להם בגדים. מה היה חסר להם? כולם שם היו 90 חמורים, לא בים, אומרת לגמרי בבחורות דפי, כולם היו עשירים. אז זה לא צדקה, כי לא חסר לו כלום. אז בספר קדושת ציון, פרשת האזינו, הוא אומר, אתה הולך למסעדה, כן, יש ברחוב העולייה מסעדה משהו משובח ביותר. אתה נכנס אליו, זה בשרי או חלבי? דגים וחלבי. אתה נכנס, אתה מבקש ממנו תפריט. אז הוא אומר לך, בונבוניירה ברוטב סיני עם קליפות בננה. אומר לו, מה זה המאכל הזה? עכשיו יש שם, אתה נכנס למסעדה, מביא לך תפריט עם כל מיני שמות, שאם לא, זה לא היה איזה נגיף סיני, לא היית מבין מה רוצים ממך בכלל. איזה מילים, איפה הם הביאו אותם, ממציאים את המילים האלה? ואתה לא מבין מה הם רוצים ממך. ואז אתה אומר, טוב, בוא נלך על המאכל הזה, זה נשמע לי טוב, ואז שמגיע אתה מתחרט שביקשת. אתה רואה אצל השולחן השני, ההוא ידע מה לבחור. לכן אני אומר לאשתי, בוא אישו ארמה בפיתה, הכי טוב גמרנו, מה צריך את כל המילים האלה? אבל אומר הקדושה ציון במדבר, מה אני מכיר? איזה מאכלים הוא מכיר? שניצל, עוף, דג, זה מה שהוא מכיר. בא השיר קורא לעני, מה אתה כל הזמן שאתה אוכל מן, על מה אתה חושב? על שניצל וצ'יפס. די, תגדל, הגיע הזמן. תבוא, תחשוב, והיה רושם לו את התפריט, רושם לו את השם. תסלחו לי שאני לא מבין בשמות האלה. אוף בסיגנל סיני, ברוטב, עטלף של... ושם לו, אומר לו, את זה תחשוב! ואז אני היה חושב ואוכל, וואו, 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 איזה ריר היה יוצא לו מהפה. זו הצדקה שהיו עושים במדבר. העשיר שהיה מכיר את כל המעדנים, את כל המאכלים של העשירים, אני לא הכיר, לא יודע על מה לחשוב. הוא היה מלמד אותו על מה לחשוב. ככה כותב הקדושה ציון. לעומת זאת, בספר תולדות אדם, הוא אומר תירוץ אחר, הוא אומר, באמת לא עשו צדקה באוכל. בחורי ישיבות, איך עושים צדקה עם החברים שלהם? איך אפשר לקיים צדקה אצל בחורי ישיבות? הוא אומר תולדות אדם, משה רבנו היה מוסר שיעור, היה מסיים את השיעור, כולם הבינו בשווה? לא, היו כאלה שהבינו, היו כאלה שפחות הבינו. אז זה שהבין, היה קורא לחבר שלו, בוא, שב, בוא אני אסביר לך מה משה רבנו אמר. היה חוזר ואומר לו שוב את החידוש של משה רבנו. בזה הוא היה מקיים צדקה. הגמרא בתמורה, דף ט"ז עמוד א' אומרת,
אני ורש נפגשו, מאיר עיני שניהם השם. יש חכם וטיפש. אומרת הגמרא, אם החכם מלמד את הטיפש, מאיר עיני שניהם השם. אם החכם אומר לטיפש, אין לי זמן בשבילך, מי שעשה לזה חכם ולזה טיפש, או זה, זה טיפש ואת זה חכם. אז איך קיימו צדקה במדבר? על ידי מה? שהיו מלמדים אחד את השני. רבנו בחיי, הוא אומר רעיון כזה. מה, איך עשו צדקה במדבר? מה אמרנו? מה קרה במדבר בשעה רביעית? וחם השמש ונמס. מי שקם מאוחר, הפסיד את המן. לא היה לו מן לאכול. המן שלא היה מתנמס, הופך לנחלים נחלים. העיילות של הגויים היו שותים מהמן הזה, אחרי זה שהגויים היו אוכלים את העיילות הללו, את הבשר שלהם, היה בזה טעם משובח, הבינו מה המעלה של עם ישראל באכילת המן. עכשיו בן אדם קם מאוחר. באיזו סיבה שהיא קם מאוחר. אין לו מה לאכול. אז החברים מביאים. וככה מקיימים מצוות צדקה, אומר רבנו בחיי. לאותם אלו שקמו מאוחר, איתם קיימו מצוות צדקה. כי שומרים להם, בזה מקיימים מצוות צדקה, אומר רבנו בחיי. אני חשבתי... למה מצווה הבאה בעבירה? לא, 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 אל תגיד את החשבון. הוא למד עד 3 בלילה, רבי יוסף. גם אני יודע לעשות הגנה. אז אני שואל אותך עכשיו שאלה. בחור קם מאוחר 10 בבוקר, מבקש ממך 10 שקלים לקנות לחמניה, תיתן לו או לא תיתן לו? בטח ייתן לו, למה הוא לא ייתן? אני שואל אותו. אפרים, אתה תיתן, הוא! הוא ייתן, הוא ייתן 20 גם, מה? אני חסדתי על רעיון אחר, איך קיימו צדקה במדבר. הזוהר הקדוש בפרשת קדיסה, קוף צדיקה לפעמוד ב' אומר, שלערב רב לא ירד מן. רק לעם ישראל ירד מן. הוא אומר, לערב רב. כתוב, אמרו בני ישראל, איש של אחיו מן הוא. למה בני ישראל? הוא אומר, כי לערב רב לא ירד מן. אז מה אכלו? עם ישראל נתנו להם צדקה מהמן שלהם. בזה קיימו מצוות צדקה. אבל כתוב, הם לא מטובחות של גולת. לא, ערב, וגם ערב רב יצא איתם. שהם עשו לנו אחר כך את העגל, הרבה בעיות עשו לנו. הם לא קיבלו מאמן. עכשיו, מקיימים מצווה שנותנים צדקה לגוי, נותנים צדקה לגוי או לא? למדנו בגיטי נפנותת עמוד ב' שנותנים צדקה לגוי משום דרכי שלום. ויש בזה מצוות צדקה. אז גם כאן נתנו לערב רב צדקה, ובזה קיימו... מצווה צדקה. פתחו להם חלון ונתנו להם, מה הבעיה? מה הבעיה? איך יתרו נכנס? פתחו לו את השער, נכון? גם להם פתחו דרך זה. זה לא... זה לא ענן סתום. אפשר... בסדר. הם היו, היה להם מה לאכול. הם היה להם את הבשר שלהם, את המקנה שלהם. אבל עם ישראל נתנו להם צדקה מהאמן שלהם. ככה קיימו מצוות צדקה. עכשיו, אז אמרנו שלפי המדרש, יש מחלוקת במדרשים, כדי שהאמן, עכשיו אתה רוצה שהאמן הזה יהפוך לך לאיזה משהו. האם היה צריך להגיד, או מספיק לחשוב? המדרש בתהילים אומר, לא חסרת דבר, צריך להגיד, דיבור. לעומת זאת, במדרש רבה כתוב שהיה מספיק מחשבה. היה חושב, זה היה נהפך. החידה, בפני דוד, פרשת בשלח אותי זיים, מביא מערש פרימו. בן אדם בשבת, כן, הוא הלך בשבת בבוקר להתפלל, אחרי התפילה אומר לו החבר, תשמע, היום גיליתי מעדן משהו משהו, ואם אתה תחשוב על זה, יהיה לך מעדן דלישס, אתה תהנה מזה, יהיה לך עונג שבת. והלכה אנחנו פוסקים עונג שבת דאורייתא. מותר לו לחשוב בשבת, להפוך את זה למאכל הזה או לא? לא עושה פעולה, רק חושב. ואז הוא חושב, פתאום אתה רואה טיק, נהפך. אתה, לא, הגמרא אומרת, מחלוקת בגמרא אם המן היה גם הממשות של המן משתנה
או רק הטעם. זה מחלוקת בגמרא ברבה מלרבאסי, ביומא דאפייני. יש שיטה שאומרת שגם ממשות המן היה משתנה. היה פתאום נהפך להיות שניצל. אבל איזה כיף זה שאתה לא תלוי באישה, לא בכלום, מה שאתה רוצה זה בא, מה שאתה רוצה אתה אוכל, איזה חיים משוגעים. מה? לא. אבל היא שומעת אחר כך, זה לא בסדר. אבל אז אומר אחידה בשם הרש פרימו שאסור לחשוב בשבת על האוכל. לא יכולת להפוך את זה, אסור לעשות את זה בשבת. מאיפה הוא מביא ראיה? תוספות גיטין. למד א' עמוד א'. בן אדם, שם הגמרא אומרת שאפשר להפריש תרומה במחשבה. ונחשב לכם תרומתכם. גם במחשבה אתה יכול להפריש תרומה. לכתחילה צריך לדבר. זה תרומה גדולה, זה תרומת מעשר, זה מעשר ראשון, תדבר, תגיד. אבל בדיעבד, חשבת, חלה תרומה במחשבה. ונחשב לכם תרומתכם, מה שמדברת על תרומה, תוספות אורי גם תרומת מעשר, ויש מחלוקת אחרונים, אם גם במעשר ראשון ומעשר שני, להלכה בדיעבד, חשבת להפריש מעשר ראשון במחשבה, זה חל. אבל לא בשבת. שואל התוספות שם, בגיטי למד א', אפשר לעשות את זה בשבת? אומר התוספות שאסור. אומר המערש פרימו, מכאן מה אתה רואה? שגם מחשבה בשבת אסורה, אבל לא עשיתי שום פעולה, אבל קבע שחשבת על זה שזה יהיה תרומה, אסור. אותו דבר גם במן, היה אסור לך לחשוב שזה יהיה שניצל, שזה יהיה אוף. לא אותו דבר. למה לא אותו דבר? אותו דבר בדיוק. למה לא אותו דבר? תגיד. לא להגיד לא אותו דבר, על מה יש? בשבת, עכשיו בשבת, שתהיה בריא. מותר לחשוב. עיקר לדבר, עיקר לחלוב. למה אסור לחשוב לעשות את זה תרומה? כי אתה מתקן את האוכל. האוכל הזה היה טבל, עכשיו אתה מתקן אותו, אפשר לאכול אותו. אז אומר המערש פרימו, אותו דבר כאן. אתה, מה? עשית לך עכשיו שניצל משובח. נו, מה אתה חולק עליו? הוא תיקן את האוכל, הוא לא תיקן, אפשר לאכול אותו. אומר אחידה, מה שאתה אומר, אומר אחידה. יש לנו מדומה. מה זה מדומה? יש לך 100 תפוחים של חולין. נפל לשם תפוח אחד של תרומה. מה הדין של התערובת הזאת? אסור לאכול אותה. מה צריך לעשות? מוציאים תפוח אחד, את זה נותנים למי? לכהן, ואז מותר לאכול את המדומה הזה בשבת. מותר לעשות את זה בשבת, אומרת המשנה בשבת קוף ממלף עמוד ב' שמותר... לוקחים, מותר, אומרת הגמרא, המשנה מפורש, רבי יהודה אומר, לוקחים מן המדומה בשבת, ואין בזה משום מתקן. למה אין בזה משום מתקן? כי מקודם זה היה אוכל, ועכשיו זה היה אוכל. אז אומר אחידה, קודם המן היה אוכל, אבל זה לא היה שניצל. אז מה זה משנה אם זה אוכל כזה או אוכל כזה? מקודם זה אוכל, ועכשיו זה אוכל. לכן אחידה אומר שמחשבה בשבת כן מותרת. וזה מה שנועם מתכוון כנראה. כשהייתי בחור בישיבה, אז למדתי עם חבר אמריקאים. אז היה להם תבלין כזה בבוקר, אני לא זוכר איך קוראים לתבלין הזה, שהם היו שמים אותו על הסלט. והם אמרו שזה, הגויים אומרים באמריקה, שזה טעם של חזיר. שאתה אוכל, זה התבלין הזה הוא מותר, הוא כשר. אבל הגויים שאוכלים את זה אומרים זה טעם של חזיר. אתה אוכל את זה, אתה יודע מה זה טעם של חזיר. עכשיו, בן אדם רוצה שהמן יהפוך לו לטעם של חזיר. מותר או אסור? מה? טעם חזיר, אבל עכשיו, אבל אמרנו שהממשות שלו נהפכת להיות. פתאום נהפך להיות חזיר. מותר לו לאכול את זה או לא? לפי השיטה שהממשות נהפכת, אמן, לפי מה שהיית חושב, היה נהפך, עכשיו אני רוצה בשר לבן, של איך קוראים להם אלה? נו, איך קוראים להם? שכחתי. החברה הזאת שעושה בשר לבן. קיצור. כן, תפתח. אז עכשיו אני רוצה בשר ככה, בשר לבן לחשוב, מותר או אסור? אז אחידה כותב בספרו פתח עיניים חולין קופתת עמוד ב' שמותר. למה? מספר על ילטה. ילטה הייתה אשתו של
רבי נחמן. באה ילדה לרב נחמן, לבעלה, אומרת לו, תשמע, כל מה שהתורה אסרה, הביאה לנו במקום זה משהו אחר מותר. אסרה לנו דם, התירה לנו את הכבד. אסרה לנו אשת איש, התירה לנו גרושה וחיי בעלה. אסרה לנו אשת אח, התירה לנו יבמה. אסרה לנו חזיר, התירה לנו דג שיבוטה, את המוח של דג שיבוטה. ושם היא מפרטת לו את הכל. ואז היא אומרת לנו, רוצה לאכול בשר וחלב? אמר לטבחים, תנו לה כחל. מה זה כחל? העטין של הפרה הוא מלא חלב, אתה יכול לצלוט אותו, כיוון שהחלב לא יצא מהעטין, אז מותר לאכול את זה ככה. אתה צולה את הכחל עם החלב, ואוכל טעם של בשר וחלב יחד. אז אומר החידה, מה אתה רואה מכאן? שטעם איסור אין בו בעיה. איסור אסור. הטעם האיסור מותר. אז עכשיו הוא ביקש טעם של חזיר, קיבל טעם של חזיר. אבל לא, זה לא חזיר. בוא נגיד שזה מוח של דג שיבוטה, שיש פה טעם של חזיר. לכן טעם של איסור אומר החידה שמותר. הרוג את שובר, שוט סופנת פענח, חלק א' סימן ב', הוא מביא ראיה אחרת שמותר. הוא אומר, הגמרא בסנהדרין נ"ט עמוד ב' אומרת, אדם הראשון היה מותר לו לאכול בשר? לא. מותר לו לאכול בשר או לא? נו, אבל עד נוח לא הותר בשר בהמה. אז מה שאתם מתווכחים זה הגמרא. אז הגמרא אומרת שלאדם הראשון לא הותר לאכול בשר בהמה. שואלת הגמרא, אבל אדם הראשון, מלאכי השרת, היו צולין לו בשר, מסננין לו יין. אומרת הגמרא, היה יורד לו בשר מן השמיים. ובשר מן השמיים מותר. לשחוט בהמה אסור. בשר מן השמיים מותר. שואלת הגמרא, וכי בשר יורד מן השמיים? אומרת הגמרא, כן. רבי שמעון בן חלפתא הלך בדרך. פתאום באו... שני הראיות החלו לנעום. את הפסוק, הכפירים שרגים לטרף. אומרת הגמרא, התפלל להשם, נעשה לו נס, ירדו שתי חתיכות בשר מן השמיים. אחד, הראיות אכלו, והשני השאירו לו, שיריים, שיריים מרבריה. לקח את זה, הביא את זה לבית המדרש, שאל אותם, מותר לאכול את הבשר הזה או לא? מותר. אמרו לו, מותר, למה? כי אין דבר תמה יורד מן השמיים. אז אומר סוד סופנת פענח, המן היה יורד מן השמיים. אז אין דבר טמא יורד מן השמיים, לא משנה איזה טעם יש לו, מותר לאכול את זה. השפתי כהן על התורה, היה מגורי אריזה, בפרשת בעלותך הוא כותב, פעמיים ירד סלב במדבר לעם ישראל. אחד, הפרשה הזאת. היו אוכלים לחם בבוקר, ובשר בערב. למה? היה יורד להם סלב. ופעם שנייה שירד להם סלב מתי? אחרי החטא של המתעוננים בפרשת בעלותך. אז אומר השפתי כהן, יש הבדל בין הסלב של פרשת בשלח לסלב של המתעוננים. הוא אומר, הסלב של פרשת בשלח ירד מן השמיים. הסלב של פרשת בעלותך היה מגיע, היה באפריקה, סלב, הקדוש ברוך היה אומר להם, לכו עכשיו מקניה, טוסו למדבר לעם ישראל שיאכלו סלב. אומר השפתי כהן, מה ההבדל אם זה סלב מהשמיים או סלב מקניה? ההבדל הוא מה? אם צריכים לשחוט או לא צריך לשחוט. את הסלב של פרשת בשלח לא שחטו כי זה ירד מן השמיים. הסלב של פרשת בעלותך כן היו צריכים לשחוט. למה? כי אין דבר טמא יורד מן השמיים. מה שיורד מהשמיים, זה קשר. היינו בלילה, 12:00, הגיעו שני גרוזינים עם סלב, ביקשו מהרב אלול שישחוט להם את זה. אמר, אני אנסור את זה. אתם יודעים מה? אני ארים טלפון, הרב שלום, ארים טלפון לרב הרב שאול, שאלתו שאלות, אמרתי שחוט אותם. יפה. והם אכלו סלב. כן, כן, והיום משהו היה. טוב. יש לנו מסורת מגרוזיה. יפה. טוב. כמה אישה צריכה להפריש חלה, כן? מה השיעור של הפרשת חלה? כמה השיעור של הפרשת חלה? מינימום
לא כמה היא לוקחת מהבצק. כמה צריך שיהיה בעיסה כדי שתפריש חלה? קילו? קילו 560, נכון? איך? טוב, אני לא יכול לחזור על זה, בסדר? קילו 560, אנחנו חיים עם מספרים פשוט, לא עם... כמניין חלה, הרב. כמניין חלה? זה ביצים, הם ג' ביצים, כן. טוב, עכשיו, מאיפה המקור הזה של הקילו 560? מאיפה זה בא? מה? או, מפרשת השבוע שלנו. הגמרא בעירובין, פ"ג עמוד א' אומרת, שהיה יורד מן כל יום ויום, העומר עשירית האפה הוא, זה השיעור שצריך להפרשת חלה. כמה? קילו 560. הגמרא אומרת, זה שני קבין פחות חומש. שואל השיטה המקובצת, בכתובות ס"ד עמוד ב', שם הגמרא אומרת, שאישה, בעלה צריך לזון אותה ולפרנס אותה, כן? חותם, הבעל חותם לאשתו שהוא צריך לזון ולפרנס אותה. ביום ראשון דיברנו ביזדין, מה קורה היום בימינו שהאישה היא המפרנסת, אם יש את הנידון הזה, אין את הנידון הזה, זה היה ביום ראשון. אבל הבעל צריך לזון ולפרנס את אשתו. אז בדרך כלל, הם בחשבון משותף, האישה לוקחת את מה שהיא צריכה. אבל יש בעל, אפנדי, אין רשות לאישה לבוא אליי ובקש ממני כסף. אנחנו נלך לשליש, נשים בן אדם, אדם שלישי, אני נותן לו והוא ייתן לה. אין לי כוח למגע איתה, לא רוצה. כן? לא יודע מה הסיבה שהיא, אין ביניהם קשר. כמה הוא צריך לתת לאשתו? פעם בשבוע הוא נותן לה. אומרת המשנה כתובות ס"ד עמוד ב', מאכל של אישה לשבוע, זה שני קבין, חיטים. שואל השיטה המקובצת, רגע, בעומר, מה אמרת לי במן, כמה בן אדם אוכל כל יום? שני קבין פחות חמש, פחות חומש, שזה מאכל של אדם ליום. מה פה אתה אומר לי לאישה, כמה המאכל שלה לשבוע? שני קבין, איך יכול להיות? סתירה. תירוץ ראשוני, מה שאתה אומר, אומר השיטה המקובצת. קודם כל, תירוץ ראשון, נתחיל עם התירוץ הראשון. תירוץ ראשון, אומר השיטה המקובצת, מה שהעומר, שני קבין ביום אחד, זה בן אדם שאוכל רק לחם. אז הוא צריך לאכול הרבה לחם. אבל האישה אוכלת לחם לבד. היא צריכה ירקות, שזה יהיה בריא. אז היא שמחה מלפפון, עגבניה, גמבה, שיהיה בריא. אז היא צריכה פחות לחם, יותר ירקות. זה התירוץ הראשון. תירוץ שני, הוא אומר, אישה אוכלת פחות מגבר. ולמה? לא בגלל שהיא בדיאטה, אלא בגלל שהבעל עובד, אז הוא צריך יותר לאכול, האישה שלא עובדת צריכה פחות לאכול. היא לא עובדת? אני לא מדבר על היום. פיזית, הבעל עובד יותר, אז הוא צריך לאכול יותר. האישה עובדת פחות, אוכלת פחות. בימינו, אפילו שהיא עובדת יותר מהבעל, היא אוכלת פחות מסיבות אחרות. שבדי לה מבין מה הסיבות. אז אם אתה רואה שמה, האישה אוכלת פחות. למה אוכלת פחות? כי פחות עובדת. אז שאלו את הנודע ביהודה, עד כאן עשית מקובצת, שמה? גבר אוכל יותר מאישה. למה? כי עובד פיזי, אישה לא עובדת. שאלו את הנודע ביהודה, מהדורה כמה סימן ל"ח. סליחה, כל הגברים במדבר עבדו? אבל מה יש לעבוד? בטח שיש לעבוד. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, עוברים דירה. עוברים עכשיו לרפידים. איך עוברים לרפידים? צריך לפרק את כל האוהלים, יאללה, תתחילו לעבוד. אז היו צריכים לעבוד, אבל כולם עבדו? לא כולם עבדו. אז הוא שאל את הנודע ביהודה, אתה אומר שמי שעובד צריך לאכול כמה? יותר. עשירית האפה. אבל אלה שלא עבדו, שיאכלו פחות. למה גם להם ניתן עשירית האפה? אומר הנודע ביהודה, הקדוש ברוך הוא לקח את זה שהיה צריך לאכול הכי הרבה, וכולם קיבלו? לכמור. ככה אומר הנודע ביהודה. זאת אומרת, מי שהיה צריך לאכול הכי הרבה, הוא קיבל את הכמות הגדולה ביותר, ואז כולם היה להם את הכמות הגדולה ביותר. ואז נשאר מיותר, היה מה לתת לערב רב. אבל החתם סופר חולק. החתם סופר אומר שכל אחד קיבל לפי מה? לפי הגודל שלו. הוא אומר, תינוק
לא קיבל כמו בן אדם בן 20. בן אדם בן 20 לא קיבל כמו בן אדם בן 40. כל אחד לפי הגודל שלו. שבט לוי, הגמרא בשבת צדיק ב' עמוד א' אומרת ששבט לוי היו בגובה 10 אמות. זאת אומרת הלווים היו בגובה של 5 מטר. אומר החתם סופר, בן אדם בגובה 5 מטר אוכל כמו בגובה שבן אדם 1.60 מטר. יש לי בן דוד שהוא בגובה 2 מטר. הצבא מקבל 2 מנות. כן? רק אני זוכר שהייתי ילד והיינו הולכים לבקר אותו, והיה בחור בשבוע גדול ממני ב-10 שנים בערך, אז כל פעם אנחנו היינו מקבלים מנה אחת, הוא היה מקבל, למה? הוא 2 מטר, צריך פעמיים, זה... אז אומר החתם סופר, שבט לוי 10 רמות גובה, אני צריכים לאכול הרבה. אז הם קיבלו הרבה. אבל בן אדם 1.5 מטר, קיבל לפי גובה 1.5 מטר. תינוק קיבל פחות. אומר החתם סופר, שהאמן היה יורד לפי מה? כל אחד לפי גודלו. ואז לא היה נשאר מיותר. אומר החתם סופר, אם לפי הנודע ביהודה, שלקחו את הבן אדם שאכל הכי הרבה, וכולם קיבלו כמוהו, הרי היה אסור להם להשאיר עד מחר בבוקר. איך היו גומרים את הכל? לכן החתם סופר חולק. יבוא משיח צדקנו, במהרה בימינו, עוד היום הזה. אומר המדרש קהלת, פרשה א' עוד כ"ח, כשם שהגואל הראשון הוריד מן לישראל, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים, כך הגואל האחרון, משיח צדקנו יוריד לנו מן. נזכה במהרה בימינו לקבל מן. נסגר, באמת יצטרך לסגור. אבל אני שואל אתכם שאלה אחרת. אני שואל שאלה אחרת. הגמרא בברכות דף י"ז עמוד א' אומרת, לא כעולם הזה העולם הבא. שאלה מה הבא? אין בו לא אכילה ולא סטייה, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשם ונהנים בזיו השכינה. אז נו, מה פה? אתה אומר לי שלעתיד לבוא, יבוא המשיח, ירד מן. אבל אין יותר אוכל. אין בו לא אכילה ולא סטייה, אז בשביל מה צריך מן? אז מה מתכוונת הגמרא? מה מתכוונת הגמרא שאומרת שבלא כעולם הזה העולם הבא? שבעולם הבא צדיקים יושבים ועטרותיהם וראשיהם נהנים בזיו השכינה, ואין בו לא פריה וריבייה ולא אכילה ושתייה. אז אין לו אכילה ושתייה. לפי דבריך יש אכילה ושתייה. מה זה עולם הבא? ימות המשיח ועולם הבא זה אותו דבר? אז יש גמרא בשבת דף למד, הגמרא שמה אומרת שלעתיד לבוא עתידה אישה שתלד בכל יום. מה? עתידה אישה שתלד בכל יום. זאת אומרת לא יותר, לא יהיה יותר הריון 9 חודשים, אלא כל יום, כמו תרנגול, טיק טיק טיק, כל יום אישה יולדת. עכשיו, רגע, אבל עכשיו אמרת לי ברכות דף י"ז עמוד א', שלעתיד לבוא אין פריה וריבייה, אז איך עתידה אישה ללדת כל יום? מה קורה פה? אומר רבנו יוסף חיים, שו"ת תורה לשמה סימן תע"ב, שיבוא המשיח עדיין ימשיכו ללדת ילדים, ואז יהיה אישה תלד בכל יום, אז שיבוא המשיח, וירד מן מן השמיים, כי אז אנחנו נאכל, יהיה אכילה ושתייה. עד מתי? עד סוף האלף השישי, כמה זמן נשאר? 220 שנה, וזהו זה, ונגמר. עוד 220 שנה, נכנסים לאלף השביעי. האלף השביעי, זה כבר מה? זה עולם הבא. אין בו לא אכילה, לא שתייה, לא פריה וריבייה, לא יהיו יותר ילדים, וגם לא יהיה יותר אוכל, לא ירד מן. בסדר? אז יש ימות המשיח, ויש עולם הבא. עולם הבא זה האלף השביעי. לא, הבן איש חי כותב, לא יודע, הוא מביא את הרמב"ן. כן, אבל הרמב"ם עשה לנו חשבון 20 שנה. איך? צרור עמו בשיר השירים. הבן איש חי כותב, שם בשו"ת תורה לשמה סימן תע"ב, שהמשיח חייב לבוא, הוא אומר, אני לא יודע מתי, אבל זה חייב להיות יותר מ-100 שנה לפני האלף השביעי. אז לפי הבן איש חי זה עוד 120 שנה. אבל בוא נראה מה צרור עמו אומר. מה התכוון בערב שאמר
הנה, הנה, הוא מביא לי, אני יש. ומאתיים, האלף לך שלמה, מבטיח הקדוש ברוך הוא ואומר, האלף לך שלמה, ושלמה זה חול, כי דאמרינו בשס, ורוצה לומר שלמה הוא מלכות בית דוד. ואמר, האלף לך שלמה, היינו שבתוך האלף האחרון, על כן ירום, על כורכך ירום מלכות בית דוד. ומאתיים מן האלף הזה, לנותרים את פריו, לשומרי תורה ומצוות שמתו, שיחיו. והיינו שעל כל פנים, יהיה תחיית המתים 200 שנה, קודם כלות האלף השישי, כמו שפירש הרמב"ן. עצור הרמב"ן בשיר השיר. זה לא פשוט כל כך, כי יש גמרא לא ככה, מה? כי הגמרא בסנהדרין דף צדיק, לפי זה... מה? כן, לפי זה. כן, הבעיה היא אחרת. לא, אבל הוא מדבר על תחיית המתים. הוא מדבר על תחיית המתים. שעל כל פנים תהיה תחיית המתים 200 שנה, קודם כלות האלף השישי. תחיית המתים זה לא קשור למשיח. כשמשיח יבוא, זה עדיין לא תחיית המתים. הבאנו פה שיעור בפסח תשע"ד, שתחיית המתים זה מחלוקת בגמרא סנהדרין דף צדיק זין, אם זה יהיה 40 שנה אחרי ביאת המשיח, 70 שנה אחרי ביאת המשיח, 210 שנה אחרי ביאת המשיח, 400 שנה אחרי ביאת המשיח. יש כמה שיטות שם בגמרא, כמה זמן יהיה תחיית המתים אחרי ביאת המשיח. מחלוקת שם בגמרא. אז זה מה שאני אומר, זה לא מסתדר עם הגמרא. אז מה יהיה? לא נדע עד שיהיה. אבל מה שהבן איש חי כותב, הבן איש חי כותב מה יקרה אחרי ביאת המשיח. אומר הבן איש חי, מה? כי המשיח, בוא נגיד 40 שנה, בוא נלך עם השיטה. אבל זה לא 40 שנה. עכשיו, גם כתוב בספרים, שה-220 שנה האלה של ביאת המשיח, זה לא יהיה 220 שנה. לפי זה אולי זה יתרץ. שיבוא המשיח, כל שנה תהיה, אנחנו אומרים הרי בברכת הלבנה, מה אנחנו אומרים? והיה האור החמה, אם היה אור הלבנה, כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים. מה זה שבעתיים? אומר, פי שבע. אומר הישמח משה, שכל יום לא יהיה 12 שעות, יהיה פי שבע. כל יום יהיה שבוע. למה? הוא אומר, כי הקדוש ברוך הוא צריך להחזיר לנו על כל 2,000 שנות גלות. ומה? ואיך אנחנו אומרים שמה? כמות... שמחנו? קימות, הנה איתנו, שנות, ראינו רעה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך להחזיר לנו על כל יום של עינוי, כמו שנה. אז איך הוא יחזיר לנו בתוך 220 שנה? אז אומר, ישמח משה, כל יום יהיה פי שבע באורך שלו. ואז הקדוש ברוך הוא יוכל לתגמל ולהחזיר לנו, וזה מה שאמרנו גם כן, מה שהבני יששכר אומר. מה? מי יוכל לישון? וזה מה שאמרנו, הבני יששכר אומר, הוא שואל שאלה כזאת, אתה הרי כתוב, למשל, פורים זמן המסוגל לגאולה. למה פורים זמן המסוגל לגאולה? כי מרדכי ואסתר, היה כבר גלות הגאולה אחת, תהיה גאולה שנייה. פסח, בניסן יגלו, בניסן עתידין יגאל. אייר, גם מביא כמה שחודש אייר, כי זה החודש השני, הוא מביא כל חודש סיוון, הזוהר כותב שבחג השבועות יבוא המשיח. י"ז בתמוז, מסוגל שיהפך להיות יום טוב, תשעה באב, יהפוך להיות מועד. ובא לציון גואל ולשווה, גואל א' למד בסוף, ולשווה ו' למד, אותיות. ובא לציון גואל א' למד, ולשווה ו' למד, מה יצא? אלול. אומר אבו דרם, המשיח יבוא באלול. תשרי, גם כן, ראש השנה, זמן מסוגל לגאולה. חשבן, הבני יששכר כותב שהקדוש ברוך הוא חייב לחודש חשבן. בקיצור, כל חודש מסוגל לגאולה, מסוגל לביאת המשיח. אומר הבני יששכר, למה? אומר הבני יששכר, כי הקדוש ברוך הוא יביא את המשיח היום בעזרת השם. נזכה לגאולה. אז מה, שנה, החודש הבא, מה יהיה? ישר אוטומטית הקדוש ברוך הוא יביא גאולה אחרת. ובניסן יהיה עוד גאולה. ובאייר יהיה עוד גאולה. כל הזמן הקדוש ברוך הוא יחדש לנו עוד גאולות ועוד גאולות ועוד גאולות. זה לא נגמר.
לכן כל חודש יהיה בו גאולה חדשה. הרי אנחנו בטבענו, האנשים רגילים, יש לך רכב, כן? יש לך טויוטה אייגו, חצי אוטומטי, כן? מה שיש לי. אז מה? אני חצי אוטומט, כן. וככה אומרים לי, אני לא יודע בדיוק מה החצי פה, אבל ככה קוראים לי, חצי אוטומט. אז אני נוסע בזה, פתאום אני רואה איזה ג'יפ, BMW, ככה, שם גז, עוקף אותי, אני אומר, וואי, הלוואי שהיה לי כזה ג'יפ כזה. בורא העולם ייתן לי את הג'יפ הזה, אחרי כמה זמן אני אגיד, מה, אני רוצה... איך זה נקרא הרכב הזה? לא פרארי, השני, נו, אתה לא משנה, פרארי נגיד. פרארי, כן? כן, מה שכחתי את זה. לא, זה שעושה רעש, כולם שומעים אותו. הפרח לי השם שלו, קיצור. אז כל הזמן בן אדם, מה שיש לו, לא מספיק לו, הוא רוצה עוד. שיעבור, זהו, המבורגיני, זהו. כל הזמן בן אדם רוצה עוד ועוד ועוד. זאת אומרת, שיבוא המשיח, אז יבוא המשיח, אוקיי, הגענו לגאולה, אבל הגענו למצב שמה? די, התרגלנו, צריכים עוד משהו. חודש הבא יהיה גאולה חדשה, יהיה לך משהו חדש. חודש אחריו, גאולה חדשה. יוצא שבכל חודש וחודש תהיה גאולה לעם ישראל. מה בדיוק? איך בדיוק? לא נבין? עד שיהיה... אבל אנחנו בטוחים, בטוחים שזה קרוב. היה פה שבוע שעבר אלחנן, לא, אלנתן לוי. אז הוא אמר שהיה ילד בן 9. אז בירה... נו? לא, 51 שנה. הוא רצה לקבל ברכה בארצות הברית, אמר לו, איפה אתה הולך? אז אין נתן לוי הזה, אחרי זה באתי הביתה, עשיתי בדיקה בנושא הזה. יש ילד בן 9, שחלם 3 פעמים את מרן הרב עובדיה יוסף. שהוא בא אליו הרב עובדיה בחלום, עם הגלימה והכל, והרב עובדיה אמר לו, תפרסם לכולם שהמשיח קרוב, קרוב, קרוב. ו... הוא פתאום נזכר, הוא נסע ברכב עם אמא שלו, ופתאום הוא נזכר בחלום הזה. אמר, אמא, את יודעת שחלמתי את המשיח, שאת הרב עובדיה, והרב עובדיה אמר לפרסם שיבוא המשיח. זה ביום חמישי היה, ובשבת הוא קם בבוקר, ממש בוכה, והוא אמר לשורה את הרב יצחק יוסף, את רבי דוד אבוחצירא, הוא ראה מלא מלא צדיקים, ואת הרב עובדיה שם, והם בוכים, והם אומרים לו שמשיח קרוב, קרוב, קרוב. אנחנו בטוחים באמונה שלמה. שהמשיח קרוב, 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 אנחנו נזכה בעזרת השם, לאכול מהמן. מה זה האוכל של המלאכים ומה זה הצדיקים? כן. מה האוכל שלהם? מה אומר? מה אומר? כבודו אמרת, זה מרומז בהמון. המן זה נהנים מזיו השכינה. ראשי תיבות נהנים מזיו השכינה, זה המן. יפה, יפה, חזק וברוך. אז אנחנו ודאי וודאי שאנחנו אלה שנזכה לקבל פני משיח צדקנו, וכתוב שאלה שיראו פני משיח לא ימותו, לא נצטרך להיפגש עם מלאך המוות. למה? כי אנחנו אומרים לא המתים יעללויה ולא כל יודר דומה, מה ההמשך? ואנחנו נברכיה מעתה ועד עולם. מה זה ואנחנו נברכיה? כי מי שמת לא יכול להלל, אבל אנחנו נזכה לקבל פני משיח, ממילא לא נמות, ונברך לעולם, נודה לקדוש ברוך הוא לעולם. איך אמרו בן אדם כמה שניות הוא... זה בתחילת האלף השביעי. זה משיח, משיח בא, אתה לא תראה מה. עכשיו, באלף השביעי, בשביל לעבור למצב מהאלף השישי לאלף השביעי, שהגוף שלך יהפוך להיות גוף רוחני, כמצב של אדם הראשון קודם החטא, זה יהיה באלף השביעי, יהיה שנייה אחת אל הפר, תשוב, תקום, ואז נזכה לקבל, ואז נזכה כבר לקבל את ה... זה העולם הבא, שזה נצח נצחי. אבל מה התחילה? היא אותו דבר. מה? העולם הזה לא היה. היא אותו דבר ב-200 הראשונות. לא, אז זה מה שאמרנו. עתידה אישה ללדת כל יום. עתידים לצמוח לחמניות, יגדלו לך על העצים. אתה מבין? תאכל מן, ירד לך מן. כל הדברים האלה, כל הצרות נעלמות. מה אומר? רציתי להגיד משהו? אני אומר, לא, אז בעולם השביעי, מה עם העולם הזה? לא, לא יודע, כי בית המקדש הוא נצח נצחים. מה? זאת אומרת, פה היא, מה איך זה בדיוק, אני לא יודע להגיד לך. כי בית המקדש השלישי ירד, זה פה, בעולם הזה, והוא לא יחרב לעולם. אז איך בדיוק עם מה זה? זה לא נבין עד ש... תמרה בימינו... אמן!
אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצג גדול דגל ישראל. אמן. שמר הבא מברך לעולם למען היחיד והרבית ולדון השבת הבא ותלווי את עולם שמי דקות שבריך ולדון את עולם את השכנת של דבר ותלווי את חזקים או ברוכים?